טוב, היום ההדרכה, מה זה, היא באמת מגניבה, ומאוד מאוד פשוטה. הכלי הזה, הקנבה, האתר, הוא מאוד פשוט, אפשר לעשות איתו המון המון דברים, והוא יכול לשמש אותנו כמובן להכנת פליירים, מלונים, ידיונים, הזמנות, אנחנו מדברים גם בתחום האישי, גם כמובן המקצועי, כן? גם לבית ספר, גם לרשות אם אנחנו צריכים, פליירים, תעודות, כל מיני דברים. אז אני משתפת את המסך, אוקיי? בינתיים תוכלו להיכנס בגוגל לכלי קנבה, אפשר לרשום בגוגל קנבה, רגע נסתכל מי רשמה לי משהו. כן, אז ראיתי ש... אוקיי. אוקיי, אז זה canva.com, נורא פשוט. הוא מזהה אותי, אז בואו נצא. בעצם כשאנחנו נכנסים, זה הדף הראשון שאנחנו רואים, ואני תמיד אומרת לכם שאני נרשמת עם גוגל, כדי שאני לא אצטרך אחר כך לזכור שאני משתמש בסיסמה, אבל שוב, אתם נרשמות עכשיו, איך שאתם רוצות, או שאתם נותנות את המייל שלכם וסיסמה, או שדרך הרשת של פייסבוק או גוגל, אוקיי? נכנסים לקנבה? מה זה? נכנסים לראשון, לקנבה? כן, לקנבה.com, אני אשים בתיבת הצ'אט את הקישור. כן, אבל יש אחרי זה רשום קנבה, לוגין, רזום, סיינאפ. זה אותו דבר. כן, טוב. כי אני נכנסתי וזה נראה אחרת. כן. אולי סתם הרקע אחר? את נרשמת? מה זאת אומרת נרשמתי? נרשמתי עם שם משתמש וסיסמה או עם גוגל או משהו? לא, סתם נכנסתי. אוקיי, אז בדיוק מה שאני אמרתי, הדף הראשון את צריכה בעצם לעשות לוג אין, אני אעשה את זה שוב. הראיתי לכם. בעצם כשנכנסים, אז הוא מראה לכם פה יירשם או ייכנס. נכון. אז מי שלא נכנס אף פעם לקנבה, וזה פעם ראשונה שלו, אז יעשה רישום, ואז מי שאיתי בהדרכות כבר הקודמות יודע שאני תמיד נכנסת דרך גוגל, כדי שאני לא אצטרך לזכור את הסיסמאות ואת השם משתמש שלי בכל האתרים שאני משתמשת בהם, אבל מי שלא רוצה דרך גוגל או דרך פייסבוק, יכולה פשוט לתת כאן שם משתמש, את הדואר שלה, את האימייל שלה, ולתת סיסמה, אוקיי? מה שבא לכם. העיקר שתירשמו. את ממליצה להיכנס לזה עם המייל הארגוני של הבית ספר או עם המייל הפרטי? אני לא ממליצה כלום, אני ממליצה מה שבא לך. מה שבא טוב, לי? לאיזו מטרה? ההמלצה שלי להיכנס דרך גוגל, ככה לא תשכחי אף פעם אם נכנסת. שניהם זה גוגל. אין לך? לא, איזה ארגוני יש לכם של הבית ספר? זה ג'ימייל בטח, לא? כן, שניהם זה ג'ימייל, גם הפרטי וגם של ה... כן, בדיוק, אז... דרך אגב, אני גם תמיד שאני נכנסת דרך גוגל, יש לי כל כך הרבה שמות משתמש בגוגל, זה משנה המטרה שאנחנו נכנסים, רשום מורה, תלמיד אישי, עסק קטן, טה-טה-טם, זה משנה? אני כתבתי שאני מורה. לא, אבל זה לא משנה ישר, נכון? מה זה בטל את הנעילה של החבילה? לא, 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 אנחנו עכשיו משתמשים בגרסה חינמית. אם את תנעלי, הוא מבקש ממך לשלם. אוקיי? לא, אז מה זה אומר לי? בטל את הנעילה? אל תבטלי כלום. פשוט להירשם. פשוט להירשם וזהו. נרשמתי וזה מה שאומר לי. מה האפשרויות? לא משנה, טוב, לא משנה. לא, לא, תגידי לי מה האפשרויות. רשום לי ישר לבטל. כנראה הייתי רשומה כמורה או משהו, אני לא יודעת. תבטלי. לא, אבל אז זה... זה לא יבטל כלום. תזכרי תמיד יפעת מה אני אומרת, לא לפחד ללחוץ על דברים. תלחצי, מה יקרה? לא, עברתי אחורה. טוב, אני לא יודעת, אז אני למה הוא כותב לי, שלום, למה הוא כותב לי שהוא לא מוצא את המייל שלי? ניסיתי להתחבר דרך גוגל. שלום וברכה. אולי הוא לא אולי הגוגל שלך פשוט לא בזיכרון של המחשב. אין מצב, אני כל היום על המחשב. תסתכלי רגע אצלי, אני אעשה את זה שוב, רגע, תראי רגע אצלי דרך במסך. כשאני אומרת לו, זה המסך כאילו ניסה, אני כאילו לא מחוברת, אוקיי? וכשאני אומרת לו, יש את הדבר הזה, נכון, ניכנס לחשבון שלך, כאן אני יכולה בעצם להירשם עם שם משתמש חדש, אבל אני בוחרת את להיכנס דרך גוגל, ואז הוא בעצם נותן לך אפשרות מה הגוגל שהוא רואה. מה אצלך מסומן? באמת יש לי שם את המייל שלי, אז אני בוחרת את המייל שלי, ואז הוא אומר שהוא לא מוצא אותו או לא רואה אותו, משהו כזה. ברגע שאת לוחצת על עצמך? כן.
אז זה באמת מוזר. אז אני מציעה לך פשוט לרשום את הג'ימל שלך, לשים ג'ימל וסיסמה. יכול להיות שבזיכרון שלך, של המחשב, כן, בדיוק, שזה לא, אות אחת לא נכונה, או משהו אחד לא נכון, תבדקי טוב טוב את האיות. אולי יש רווח, אולי יש פסיק, אולי יש נקוד, לא יודעת משהו, ולכן הוא לא מזהה אותו. כן, משהו שם לא מסתדר לו, אבל בלי שום קשר. רונית, איך עוברים לעברית? את עושה אלט ושיפט. לא, רונית, איך עוברים את המצגת לעברית, את התוכנה? כשפתחתי את זה פעם ראשונה זה נהיה לי בעברית, אצלי זה בדרך כלל באנגלית, אני מתארת לעצמי שבהגדרות חשבון את יכולה לשנות, הנה שפה. הגעתי להתחיל את העיצוב הראשון שלך לשם. לי זה נתן אוטומטית עברית, פשוט לא שיניתי את זה, אבל... אני מציעה שנענה על שאלות אחר כך, בואו נתקדם. יפעת, זה בסדר, זה מה שצריך להיות. התחיל את העיצוב הראשון שלך. יאללה. כן. בסדר, אז כולם פתחו שם משתמש ו... אריאל, הסתדרת? אותי זה שואל לאיזה מטרה אני משתמשת. מה המטרה שלך? אני כתבתי אישי וזהו. רגע, חבר'ה, תקשיבו, בואו לא נעבור על כל הדברים האלה אחד אחד. מה המטרה? כל אחד שיקרא ויסמן לעצמו מה המטרה. המטרה שלנו, אנחנו להוראה, לחינוך, אנחנו עסק, אנחנו הייטק. תרשמו מה שאנחנו, אוקיי? הוראה, חינוך. תקשיבו, סליחה, כשאני מנסה להיכנס נגיד עם החשבון של הבת שלי, אז זה כותב לי שיש שגיאה. אין לי מושג, אבל בואי נתחיל את ההדרכה, ואז אם עדיין זה לא יסתדר לך, אני אשאר רק איתך ואני אנסה לתקן, בסדר? לסדר מה ש... אבל את על השתק, אז אני לא שומעת מה את אומרת. אוקיי. אפשר שאלה? או שתתחילי את ההדרכה אחר כך. לא, אני לא יודעת אפילו אם אני מדברת, אני מחפשת מה שמדברת. מה השאלה? אני נרשמתי בעבר ושלחתי, הם מבקשים הרי תעודת מורה או משהו, זאת אומרת יש להם דבר כזה, איך אני יודעת אם הם אישרו או לא אישרו ולפי מה זה? מה זאת אומרת? יש אפשרות להירשם לזה רגיל ויש לי אפשרות להירשם לזה כמורה. ואם את נרשמת כמורה, אז נפתחות לך הרבה יותר אופציות שהן לא נפתחות במצב רגיל. את מדברת על דרך הקישור של המשרד. אנחנו בהדרכה הזאת עושים את הקנווה הרגיל. כן, זה קנווה רגיל, אני מדברת על קנווה רגיל, לא דרך המשרד. המשרד פשוט נותן לקנווה גם את הגרסה, התשלום. לא, נרשמתי רגיל והייתה אפשרות, יש אפשרות להירשם כמורה ויש אפשרות להירשם רגיל. אני נרשמתי כמורה. גם אני, אבל הם צריכים, את צריכה לשלוח להם הרי תעודה. לא, זה מה שאני אומרת לך. את בעצם רוצה להירשם דרך המשרד. ברגע שאת צריכה לשלוח תעודה. אני לא שולחת שום תעודה, אנחנו עכשיו נרשמות רגיל. מי שרוצה להירשם לגרסת התשלום יכולה לעשות את זה דרך משרד החינוך, שולחת תעודות והכל, ואז הם מאשרים את זה. אני לא עברתי את כל הדבר הזה, אוקיי? טוב, אחר כך, תודה. כן, בדיוק, אנחנו נוכל... אוקיי, בסדר, אז ברגע שאנחנו נכנסות לדף הראשי של הקנווה, יש לי כבר, אני יכולה לראות אפשרויות למה הוא נותן לי. זאת אומרת שזה ממש קיצורי דרך, אוקיי? תסתכלו. א', יש כאן מומלצים שהוא נותן לנו, יש מצגת, אם אני רוצה להכין מצגת, אני יכולה ישר לבחור על זה, ללחוץ על זה. אם אני רוצה כרטיס, אוקיי? כרטיס ברכה או כל מיני כרטיסים, גלויה, הודעת וידאו, זה אומר שבעצם אני יכולה לשלוח נגיד הודעה בוואטסאפ, אבל היא תהיה וידאו, אוקיי? פוסטר, אני יכולה ליצור פלייר, אני יכולה ליצור פוסט לאינסטגרם, הזמנה, לוגו, יש כאן ממש מלא דברים, אוקיי? אחר כך הוא נותן לנו בעצם את העיצובים שלנו, אוקיי? כל דבר שאנחנו עשינו הוא שומר, ואחר כך הוא נותן לנו עוד כל מיני אופציות של מצגות, כל מיני פוסטים לאינסטגרם, לפייסבוק, שהם כבר בילדין, שהם מוכנים. אם אנחנו מסתכלים עכשיו למעלה בסרגל, אני יכולה לראות שיש לי ללכת לדברים שהם רק מדיה חברתית, ואז יהיה לי למשל רק אינסטגרם, או רק פייסבוק, טיק טוק, כל הרשתות החברתיות. אם זה לאירועים, אם אני יודעת שאני רוצה ליצור הזמנה לאירוע, אני אכנס לאירועים, אני אראה כל מה האופציות שהוא נותן לי, אוקיי? מסמכים, הזמנות, סרטונים.
זה ממש בדף הראשי, אוקיי? ממש מונגש. דבר נוסף שאני יכולה ללכת פה למעלה לתבניות, ואם אנחנו נלך למה שמעניין אותנו, לחינוך ולשיווק, אוקיי? אלה הדברים שמעניינים אותנו. שימו לב שקנווה בעצם הבנייה של הכלי הזה הוא באנגלית. אז כל מה שיהיה כאן, הדוגמאות הם יהיו באנגלית. אנחנו נוכל לשנות אותם. אם אני הולכת לחינוך ואני לוחץ על מערכי שיעור, הוא בעצם נותן לי כבר פורמט, המון פורמטים מוכנים למערך שיעור שהוא בעצם מעוצב. אוקיי, אני יכולה לבחור, סתם לדוגמה, אני אבחר את זה, אני יכולה לבחור את זה, הוא יפתח לי אותו. אני מתנצלת, אבל אני פספסתי אותך, לא הבנתי איך הגעת לזה בכלל, לשלב הזה, זה... הלכתי פה למעלה, אוקיי, בסדר. הלכתי פה למעלה, תסתכלו בסרגל העליון. בדף הבית. כן, כן, אני עדיין רק בדף הבית, אני מראה לכם עכשיו את מה שהקיצורי דרך של קנווה, לפני שאנחנו מתחילות ליצור בעצמנו מ-0, אוקיי? בתבניות כאן למעלה, יש לי... כזה דבר, בגלל זה אני שואלת. מה יש אצלך? אין לי, כתוב לי ברוך אתה בא סימונה, וכתוב או מדיה, או אירועים, או שיווק, או מסמכים, או הזמן משהו. זה מה שיש. אין לי את האופציה של דבר כזה. לכן, או שאת נכנסת למשהו ואז הגעת לזה... לא, אני לא נכנסתי לשום דבר. אין את זה. סימונה, יש לך את זה, תסתכלי, תגלגלי למעלה. מצד ימין יש לך עיגול שכתוב עליו באנגלית, עיגול טורקיז קנווה. אני יכולה לקבל טלפון שלך? תבניות גלה. מעל הסרגל הזה, מעל הכל. שמה לכם בצ'אט. אוקיי. את רואה? לא, יש לי כאן, יש לי עוד הרצאה בזום אחרת, ואני מפחדת לפספס אותך. אני יכולה לקבל את הטלפון? אני רושמת? אני שמה לכם בתיבת צ'אט. אוקיי. רגע, למה זה שולח לי למורית? תגידי לנו, אני כבר ארשום. 05. אני לא מגיעה לתבניות. לא, אני שמתי לכולם הנה, ראיתי. שרוצה יכול לפנות אליי. חבר'ה, תקשיבו, אין דבר כזה שזה אצלי מופיע ואצלכם לא. אז בואו נתקדם, מי שנתקלת בבעיה יכולה לשאול אותי, אם זה לא משהו שאנחנו יכולות לפתור, היא תישאר איתי, ואין מישהי שתצא מההדרכה בלי שהיא תדע את כל התשובות ואיך להגיע לכל דבר, אוקיי? אז בכל מקרה לכולם צריך להיות למעלה תבניות, במידה ואנחנו בעברית. אם אנחנו באנגלית אז אנחנו נחפש למעלה את המילה טמפלייט או משהו, בסדר? הבנתי את הבעיה, ברגע שאני מקטינה את המסך זה נעלם. אוקיי, אבל יש לך תמיד את הגלגל הזה שאתה יכולה כן, לא, זה לא רק אצלי. ברגע שאתה עושה חצי מסך אז הוא לא נותן לך את זה, בגלל זה לא ראיתי את זה. ועכשיו את רואה? זו הבעיה, עכשיו אני רואה. מעולה, מעולה. הקטנתי את החלון שלכם ואז אני יכולה לראות יותר טוב. אוקיי, מעולה, לגמרי מעולה. יופי, אז בעצם אני חוזרת לתבניות. אמרנו אם אנחנו הולכים למה שמעניין אותנו, זאת אומרת, יכול לעניין אותנו גם דברים אחרים, נכון, מדיה חברתית, אם נרצה לעשות פוסטים ברשת חברתית או משהו כזה, או ליצור קורות חיים, שזה מעוצב יותר, אבל אני הולכת לשיווק, כי מעניין אותנו בעצם בבית ספר לשווק את העשייה שלנו, ואני הולכת לחינוך, כי זה גם נותן לי אפשרות בעצם ליצור דברים שמתאימים לי אולי לכיתה, אוקיי, או לפרסום בתוך בית ספר. אז אני אומרת, הוא נותן לנו כמה אפשרויות, נגיד למערכי שיעור, אז זה ליצור בעצם מערכת, נכון? מערכת שעות, או גיליונות עבודה, איך אומרים? זה וורקשיט כזה. גוגל שיטס? לא. איך אומרים וורקשיט בעברית? גיליונות עבודה. לא. דף עבודה, שאני רוצה דף עבודה לילדים. דף עבודה. אוקיי, נגיד אני רוצה ליצור דפי עבודה, ברכה לי המילה, אלוהים ישמור. אוקיי, תעודות, נגיד תעודת הערכה, או תעודות כאלה, את יודעת, תעודות סוף שנה, כל מיני כאלה. תכנונים, סימניות, אם נרצה לתת מתנה לילדים סימניות, מערכות שעות, כל מיני דברים. ומהצד של השיווק יש לי פוסטרים, פליירים, כן, כל מיני דברים. אז אני סתם נכנסת אקראית רק כדי להראות לכם, אוקיי, למערכי שיעור. נכנסתי לזה כבר. ונגיד אני סתם בוחרת את השיעור הזה. אוקיי, אני אומרת לו, אני רוצה להשתמש בתבנית הזאת, ואז הוא בעצם פותח לי את התבנית, ואני יכולה לעשות כאן התאמות שלי, אם נרצה, אוקיי? אני אגדיל רגע את המסך. מה, לא הגדלתי את זה? הוא לא רוצה להגדיל. אוקיי. כן, הגדלתי, רק את זה הוא לא מגדיל לי. טוב, נוריד בחזרה שיהיה יותר ברור.
אז בעצם יש לי כאן למשל את המילה באנגלית, אני יכולה פשוט לשנות אותה ולרשום עליה כמו בוורד או במצגת, אוקיי? אני יכולה לרשום עליה יום ראשון. בסדר? אני רגע אראה לכם את זה שזה יהיה יותר גדול. בסדר? אני יכולה פשוט לקחת את העיצוב הזה ולעשות אותו איתו מה שאני רוצה. אז למה הראיתי לכם את זה? כדי בעצם להסביר שיש לנו כאן עיצובים שהם מוכנים, אנחנו לא צריכות לעבוד על עיצוב. יכולות לקחת משהו מוכן ורק לשנות את המלל לפי מה שיתאים לנו. בסדר? אז עד עכשיו זה בסדר? כן. מבחינת זה שאיך אנחנו נבין איך אנחנו מוצאות עיצובים או מה שאנחנו מחפשות? יופי. אז עכשיו... תראי למצגת, נכון? תראי לנו מצגת. אני לא מראה ספציפית מצגת, כי אני רק פותחת דף אחד, אני מראה לכם על שקף אחד, אבל אתם תדעו איך לשחק עם זה אחר כך, כן. בסדר? ואם לא, אז אני אסביר. תגידי לי משהו מתפקשש או אני לא הסברתי משהו. אז בעצם ראינו שיש לנו עיצובים מוכנים, שאפשר כמו שזה, as is, לקחת את זה ולשנות את זה. אוקיי? כאילו אם יש לנו איזה פלייר ממש יפה, שהוא כבר מעוצב והכל, אני רק אשנה לו את המלל. ואני שומרת אותו בתור תמונה או PDF או מה שאני רוצה, אני אראה לכם כמובן איך לעשות את זה, וזה מוכן להפצה. אני בעצם עכשיו מה שאני רוצה להראות לכם זה איך אנחנו מתחילות מאפס, בעצם שנדע ממש להשתמש בכלי, אוקיי? אז כדי לעשות את זה אנחנו הולכות כאן, למעלה יש צור עיצוב בסגול, נכון? וברגע שאני לוחצת על צור עיצוב, הוא פותח לי חלונית שהוא שואל אותי מה אני רוצה ליצור. אז א', אני יכולה להגיד לו שאני רוצה מידות מסוימות, אם זה מעניין אותי, אם אני רוצה מידה מסוימת, אוקיי? נגיד אני רוצה לעשות עכשיו איזשהו פרסום שהוא 15 סנטימטר על 15 סנטימטר, למי שאכפת לה, כן? אני יכולה להגיד לו תתחיל עם תמונה, זאת אומרת אני יכולה להעלות את התמונה הזאת מהמחשב שלי, או להשתמש בתמונות שיש פה. אני יכולה להגיד לו אני רוצה להכין מצגת, אני יכולה להכין כרטיסים, גלויה, אני יכולה וידאו, פוסטר, יש כאן עוד מלא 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 דברים, אוקיי? פשוט תעברו על כל הדברים ותראו מה שבא לכם. רגע, אני רק משתיקה את כולם. אז אנחנו נלך ונעשה, אני בוחרת סתם גלויה, אוקיי? לשם ההדגמה, זה לא משנה, הכל נפתח אותו דבר. בואו נשים אתכם בצד. זה מקליט, נכון, טליה? עכשיו נזכרתי אם זה מקליט או לא. מה זה? זה מקליט, נכון? את כל הזמן... כן, אני רואה, כן, בוודאות זה מקליט. ראיתי את זה מההתחלה, אז לא הייתי צריכה להגיד לך. כן. אוקיי, אז בעצם זה הדף שאנחנו מקבלים. עכשיו תסתכלו, אני בעצם בחרתי גלויה, אז הוא נותן לי דף אחד. אבל אם למשל עכשיו הייתי רוצה ליצור שתי גלויות, או שזאת הייתה מצגת, יש לי פה אוסף דף. האוסף דף הזה זה כמו להוסיף שקף. ברגע שאני מוסיפה דף, אז יש לי כבר שני דפים. אז אם הייתי עכשיו הופכת את זה לשקף, הייתי יכולה להציג שקף אחרי שקף. אז לכן אמרתי שזה בסך הכל לא משנה אם אני בחרתי שקף או לא, עדיין אני יכולה להוסיף לזה את העוד שקפים אחר כך. בסדר? אז על השאלה של מי ששאלה אם אני מראה מצגת. אז אני מקבלת שקף ריק, שבצד ימין יש לי את כל האפשרויות שאני יכולה להוסיף לשקף שלי. א', יש לי פה תבניות. זה אומר שאלה תבניות מוכנות, שהקנווה נותן לי והן כבר מעוצבות. אני יכולה גם לחפש תבנית מסוימת, אוקיי? אם אני רוצה לחפש, נכון, אני תמיד מחפשת פרחים. אז אני יכולה לחפש, נגיד, לכתוב פרחים, ואז הוא נותן לי בעצם כל מה שיש פרחים. מה שאני רוצה להסב את תשומת לבכם, שאנחנו משתמשות עכשיו בקנווה שהיא בגרסה החינמית. אנחנו רואות שזה חינם כי יש לי פה למעלה את הנושא קנווה פרו, אבל גם בגלל שזה חינם, הוא תמיד ייתן לי פה בין כל האופציות, גם את העיצובים שיש לו שהם בתשלום. אז כל עוד לא כתוב לי כאן, אני יכולה ללחוץ על זה, אתם רואות שכתוב חינם, ואז אני יודעת שזו תמונה שאני יכולה להשתמש בה, אבל אם למשל הייתי הולכת למשהו אחר, שלא כתוב חינם, אני מחפשת משהו שלא יהיה כתוב עליו חינם,
דווקא עכשיו הוא נותן לי את כל החינם. קודם הכל היה בתשלום. בואו נראה פה. משהו. בחיים שלי לא קיבלתי כל כך הרבה חינם. חוק מרפי. אוקיי. מה שיש לי את הסמל הזה עם הכתר שכתוב פרו, זה אומר שאני בעצם לא יכולה להשתמש בו, אוקיי? ואם אני אבחר אותו בכל זאת, אז אתם יכולים לראות מקרוב שיש עליו איקסים, ויש כזה סימן מים שכתוב קנווה, אוקיי? זה אומר שזה פשוט עובר עם השם עם הסימן מים, אוקיי? עם הלוגו של קנווה. זה אומר שזה בתשלום ואני לא יכולה להשתמש בזה. זה בכלל שתדעו, שכל פעם שאתם מחפשות בגוגל תמונה, ואתם מדביקות אותה למצגת, אבל אתם רואות שיש עליה איזשהו סימן מים, זה אומר שהיא לא מותרת לשימוש. בלי שום קשר אסור לקחת שום דבר, אבל זה עוד יותר. אוקיי. אז אני חוזרת לתבניות, ואז בעצם הוא בוחר לי תבנית, ויש לי פה את החלק השני, ואני יכולה להחליט איזה מהם אני לוקחת. אוקיי? מהתבניות. נניח שאני לא רוצה שום תבנית. אני יכולה א', ללכת להעלאה, ובהעלאה הוא אומר לי אני יכולה להעלות תמונה מהמחשב שלי, אם יש לי כבר תמונה מוכנה. אני יכולה להעלות תמונה שיש לי בפייסבוק או בדרייב או מאינסטגרם, או מהכונן שלי של דרופבוקס, אחד מאלה, הוא מאפשר לי העלאה. אם אני רוצה להעלות סרטון, אני יכולה להעלות לכאן סרטון או קובץ קול, אוקיי? אלה מבחינת העלאות. תמונות, כשאני בוחרת תמונות, אני יכולה בעצם לבחור, לעשות בעצם סינון לתמונות ספציפיות שאני רוצה. פה למעלה הוא מפנה אותי לדברים הכי רלוונטיים שאנשים חיפשו לאחרונה. אם נגיד אני אלך לבית ספר, אז אני שוב אומרת, בגלל שאנחנו בגרסה החינמית, אנחנו הולכים לתמונות שכתוב עליהן חינם. אם יש לי את הכתר הזה, זה אומר שאני לא יכולה להשתמש בתמונה הזאת. אוקיי? לא מחקתי את ברגע שהעליתי תמונה, אני יכולה להזיז אותה, ממש כמו במצגת פאורפוינט, להקטין אותה, להזיז אותה ממקום למקום, ואני יכולה גם, אם אני רוצה אותה שהיא תהיה רק ככה, אז אני יכולה בעצם לחתוך אותה, אוקיי? ולהתחיל אותה מפה. בסדר? אם אני הולכת לאלמנטים, יש פה כל מיני דברים שיכולים לעזור לי בעיצוב של השקף, אוקיי? למעלה תמיד הוא נותן את מה שהשתמשנו בו לאחרונה, יש נבחרים שזה שלו, וזה מחולק לפי נושאים, קווים, צורות, כל מיני מסגרות, אוקיי? מדבקות שהן קצת אנימייטד כאלה, זזות, תרשימים, אני יכולה כאן רשתות, זאת אומרת שאם אני בוחרת את זה, אני יכולה תמונה מול תמונה, מעברי צבע, זה כל מיני אייקונים מגניבים, שאני יכולה לעשות איתם קצת עיצוב, אוקיי? יש להם את נגיף הקורונה, כל מיני עלים, גלגל המזלות, חפצים, עלים, פרחים, כל מיני דברים, זה הכל עוזר לנו בעצם בעיצוב של השקף שלנו. בטקסט זה מאוד נחמד, בטקסט הוא בעצם נותן לי גם כל מיני עיצובים בטקסטים. אני הולכת עכשיו נגיד רק לעברית, כי אנחנו עכשיו בעברית. ברגע שאני אקח את זה, אז הוא כבר נותן לי עיצוב לטקסט. רגע, חכו דקה שזה ישים את זה פה. אוקיי? זה נותן לי ממש כבר עיצוב לטקסט, זה ממש נחמד. מה שאני צריכה לעשות זה פשוט רק לעמוד על זה ולרשום את מה שאני רוצה. אני יורדת לפה. אוקיי? ממש נחמד. זה כבר כאילו נותן איזה שיק אחר כזה לכל העיצוב של המצגת או הפלייר שאנחנו רוצים לעשות. אז אם אנחנו באמת... ברגע שאת עושה את זה, זה נשמר לך בדרייב? אין פה דרייב. אז איפה זה נשמר? בתוך הקנווה. אין פה צורך לעשות שמירה, הוא שומר את זה אוטומטית. אני יכולה כאן למעלה לתת לזה שם.
אוקיי? וזהו, זה כל מה שאני צריכה לעשות. הוא שומר את זה לבד. אין פה דרייב, זה לא שהוא מעביר לך את זה לגוגל שלך. למרות שעוד מעט אני אראה לכם כל מיני אפשרויות שמירה, אבל אנחנו עכשיו צריכות לחשוב שאנחנו עובדות בכלי אחר, בקנווה, והוא לא קשור הוא לא פאורפוינט והוא לא דרייב או משהו כזה, אוקיי? אבל בעצם אם אני רואה נכון, אז את הקובץ הסופי אפשר להוריד למחשב. אפשר להוריד, אפשר לשתף, הכל, כן, זה אחלה כלי, כן. אני אראה את זה עוד מעט, שאני אדבר על שמירה ועל בעצם מה אנחנו רוצים לעשות עם זה, אוקיי? אז הראינו את הטקסט בעצם, אם אני יורדת, יש כאן מלא אפשרויות, אוקיי? אם נגיד אנחנו נמחק את זה, אז אני יכולה להביא עוד טקסט, שזה ממש מגניב, תחשבו שאתם רוצות לעשות איזה פלייר, ואתם משתמשות ואתם משתמשות בעצם במשהו שכבר הביאו לנו מוכן. רגע, אני אמחק את זה. הוא לא רוצה להימחק. זהו. אז זה ממש מגניב, כי זה כבר מוכן את יכולה אבל לשנות את הגודל של הפונט? כן, בטח. אני לוחצת על זה פעמיים כשאני רוצה לסדר אותו. זאת אומרת, כאן כתוב האם אתם מספיק אמיצים לבקר אצל משפחת אדמס. אני עכשיו רוצה האם אתם מספיק אמיצים רגע. לקבל עוד חיסון. כן. רגע, יש לי כאן, אני פשוט העברתי את הנה. רגע. לעבוד. טוב, אני לא מצליחה לרשום מה שאני רוצה, אבל נניח שזה מה שכתוב לי, ואני רוצה לשנות את הגופן. אני פשוט, כמו בפאורפוינט ובוורד, אני מסמנת את מה שאני רוצה, אני עוברת למעלה. ברגע שזה ככה, אז אתם רואות שלמעלה אין כלום. הסרגל העליון הוא ריק. אבל ברגע שאני לוחצת על המלל, אז נפתח לי בעצם סרגל שלם, ממש כמו בוורד. אז פה, איפה שהמספרים, אני יכולה לשנות את הגודל של הגופן. אוקיי? כאן, בצד הימני, אני יכולה בעצם לשנות את הגופן. אבל אני משנה את הגופן לפי מה שיש בקנווה. אוקיי? מה שקנווה נותן לי בעברית. אוקיי? הגופנים שלו של העברית. שאפשר לראות פה. גופנים בעברית. אלה בתשלום. אז אי אפשר להשתמש בהם. אפשר להשתמש רק באלה שלא מסומן לידם כתר. בסדר? אבל יש מלא. באמת שיש מלא. בהי הזאת, באות A אני יכולה להחליף את הצבע. אוקיי? להחליף את הצבעים. אני יכולה קו תחתון, אני יכולה ליישר לאמצע, לצד, לשים בולדים כאלה, כפתורים, לסדר את המרווחים בין השורות, בין האותיות. יש פה מלא אפשרויות שאפשר לעשות עם הטקסט, ממש כמו במצגת רגילה, אפילו יותר. באפקטים אני יכולה בעצם לעשות צל, לשחק עם זה, אוקיי? כל מיני דברים. שצריך לשחק עם זה ולראות מה אנחנו אוהבות, מה אנחנו צריכות, מה מתאים. אוקיי? בסדר? זה בסדר? למי ששאלה, אם אפשר, זה אני שואלת, אם זה בסדר. כן, כן, מצוין, תודה. אוקיי, אז הדבר לפני האחרון, בקשר לטקסטים, רגע, אני רוצה לסדר לי רגע את הטקסט הזה, שהוא יהיה נורמלי. זהו. אוקיי. אני רוצה עכשיו לרשום כאן ייכנסו, זאת אומרת ייכנסו לזום או ייכנסו לאיזשהו מקום, זה אני רוצה שהוא יהיה קישור. אוקיי? ברגע שאני מדגישה את המלל שאני רוצה שיהפוך לקישור, אני לוחצת על השלוש נקודות האלה, ויש לי פה את הסימן של הקישור. ואז אני יכולה להעביר, לא כותב בעברית, את הקישור שאני רוצה, וזה הופך אותו לקישור. אוקיי? בסדר? בצורה הזאת אני יכולה בעצם גם לקשר. עוד פעם אפשר את העניין הזה? כן, בטח. בעצם אם אני רוצה ליצור קישור, עכשיו אני רוצה שיהיה לי, נגיד עשיתי כאן איזה פלייר, וכתוב האם אתם רוצים להשתתף בהדרכה
המגניבה על הקנבה וזה וזה, כנסו לפה, נכון? כנסו לזום, כנסו זה. ואני רוצה שהמילה ייכנסו, יהיה הקישור. חכו רגע, אני רוצה להשתיק את המוזיקה. לא שהיא לא נעימה או משהו כזה, אבל פשוט שאני אוכל להתרכז. אז בעצם אני מדגישה את המילה ייכנסו, לוחצת על 3 נקודות, וב3 נקודות יש לי פה את הסימן הזה של השרשרת, שהיא בעצם קישור. ברגע שאני לוחצת עליה, נפתחת לי חלונית. בחלונית הזאת אני מעתיקה או מקלידה, לא משנה, את הקישור שאני רוצה שהמילה ייכנסו תגיע אליה. לוחצת החל, ואז המילה ייכנסו, עכשיו היא קישור. בסדר? כמו בפאורפוינט או בוורד או בכל דבר? כן, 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 כן. כן, היפר קישור, תודה. בדיוק, היפר קישור. עכשיו, מה שאני רוצה לומר על קישורים זה כזה דבר. א', אם נשמור את זה בסופו של דבר בתור תמונה, אין קישור. אוקיי? בתמונה אף פעם אין קישור. אם אנחנו, יש אפשרות לשמור את זה כסרטון. בסרטון אפשר לשמור קישור, אבל אני חייבת לציין שכל פעם שאני מנסה את זה, פעם אחת זה עובד, פעם אחת זה לא עובד. אני עדיין לא הבנתי מתי זה עובד ומתי זה לא עובד. לכן בסרטונים עדיף להימנע מקישורים. בסדר? כאילו זה לא תמיד יעבוד. זה ב-PDF? PDF תמיד הקישור עובד. אוקיי? PDF וורד, פאורפוינט, קבצים שהם קבצי מלל, זה תמיד עובד. הבעיה היחידה היא בתמונה שאף פעם אין קישור, ובסרטון שאנחנו ניקח את הצ'אנס אם הקישור יעבוד או לא. אפי, את זוכרת שבהתחלה הקישור עבד ששלחתי לך את הסרטון? אחר כך ניסיתי וכבר הוא פשוט לא עבד. אני לא יודעת מה זה? רונית? כן. שאלה. אם אני רוצה למשל, נגיד, חדר פריחה ואני לוקחת איזו תמונה ואני רוצה לשים לה היפרלינק בכמה מקומות, ובכל מקום אני בעצם פותחת חדר בריחה. האם קישור כזה יעבוד לי? או שאת אומרת... השאלה על מה את בונה את החדר בריחה שלך? זה קובץ גוגל פורמס בעצם. אני פשוט לוקחת תמונה ורוצה שם להכניס... לא, רגע, על מה את בונה? איפה את בונה? אם אני עושה את זה נגיד בקנבה. אני אעשה תמונה מעוצבת ואני ארצה... לא, אם אני עושה בקנבה את החדר בריחה שלי, זאת אומרת, נגיד אני פותחת כמה שקפים, אז אני בעצם נותנת קישור לקנבה. מי שירצה להשתמש בחדר בריחה ייכנס לקנבה. אוקיי? ואז אין לך בעיה, כי את לא הופכת את זה לתמונה או משהו. הבנתי. משתתפת. למשל, את הדבר הזה אני יכולה פה ללחוץ על שתף, אוקיי? ואז הוא נותן לי אופציה עם מי לשתף את זה, או לשלוח במייל, או לשתף כדי לערוך, להשתמש או להציג, נגיד במקרה שלך את עושה להציג, ואז יש לך פה קישור. ואז את מכניסה אותם לקנבה, ואז כל הקישורים יעבדו. אוקיי? תודה. אבל אם את רוצה למשל ליצור את העיצוב שלך לחדר בריחה בקנבה, אז את שומרת את כל השקף כתמונה, ואת התמונה הזאת את מעבירה לדרייב נגיד, לגוגל סליידס נגיד, שאת בונה את זה שם, אז את מעתיקה את התמונה שהצבת בקנבה לגוגל, ואז התמונה שלך תהיה קישור, את בגוגל תהפכי אותה לקישור. אני בונה אותה בקנבה ושולחת אותה לגוגל סליידס? לא שולחת, את שומרת אותה אצלך במחשב, מעלה אותה לגוגל. אם את תרצי שאני אדגים לך, אז תשארי איתי בסוף, אני אדגים לך את זה, בסדר? כאילו, אני אראה לך דוגמה למה אני מתכוונת. בסדר? תודה. אוקיי, אז בעצם זה מה שרציתי להראות לכם על המלל, למרות שאם אתם תשחקו עם כל הדברים האלה פה, אז יש מלא דברים. הדבר האחרון שלא הראיתי לכם על המלל, אם זה מעניין עדיין מישהו, לא יודעת, היום כבר לא משתמשים בזה כל כך, אני יכולה בעצם ליצור הנפשה. אני יכולה ליצור הנפשה על כל התבנית הזאת, נגיד שזה, נגיד יהיה נפילה, אוקיי, רוט, אז ברגע שמישהו פותח את זה כמו בשקף, אז יש איזשהו עיצוב של הנפשה. היום זה כזה פחות רלוונטי, אבל אפשר לעשות את זה. אוקיי, הדבר הבא שאני יכולה להוסיף לשקף שלי זה מוזיקה. אז א', אני יכולה לחפש פה מוזיקה, או בעצם להשתמש במוזיקה שהקנבה נותן לי.
אני מזכירה לכם שמה שעם הכתר זה לא, זה כאילו בתשלום, אז אני לא יכולה להשתמש בזה, אבל אם אני רוצה את זה, אני בוחרת אותו. בחרתי אותו. כן. ואז אני יכולה לשמוע אותו. אוקיי? לא יודעת אם שמעתם את זה, כי לא עשיתי בעצם סאונד בשיתוף, אבל אתם יכולות לנסות את זה אצלכם. ואז בעצם כשאני מציגה את זה, אז זה יוצג עם מוזיקה. אוקיי? אם אני הופכת את זה לסרטון, אז זה יוצג עם מוזיקה. את יכולה להדגים את המוזיקה, שנשמע את זה? אני הדגמתי, אבל בגלל שכששיתפתי מסך לא פתחתי את הסאונד. אז תעשי. אני צריך... לא, לראות שזה באמת כאילו... תשתמשי בעצמך ותראי שזה באמת עובד. לי אין לי את בוררת את זה? חכו רגע. את בוררת את המוזיקה? רגע, בואי נשתף מחדש. share sound. הנה. אוקיי, נגיד בחרתי את המוזיקה הזאת, אני גוררת אותה לפה, תסתכלו מה כתוב לי, אם אתם רואות, שחרר כדי להוסיף את המוזיקה שלך. אתן רואות את זה? אוקיי, אני עכשיו שחררתי, פה למעלה בסרגל, אתם רואות שיש לי עכשיו את המוזיקה מתנגנת, נכון? ועוד דבר שמעיד על זה שיש לי מוזיקה פה, זה פה למטה. אתם רואות שהתווסף לי בעצם האייקון הזה, שכתוב עליו בלוקבאסטר, שזה בעצם השיר שבחרתי, המוזיקה שבחרתי. יפה, עכשיו זה ברור. אוקיי, שמעתם אבל? כי אני כן שמתי מוזיקה. אתם יכולות לשמוע. משהו דרמטי. יופי. אם רוצים לשלב שניים? על כל דף? אבל איך אני אשלב שניים? כאילו מה, את רוצה שישמעו זה? לא, שמפסיק, זה יפסיק בקטע מסוים ויתחיל שיר אחר בשקופית אחרת. אני לא מאמינה שאפשר, אבל יש שקופיות, במובים מייקר לא, אנחנו לא במובי מייקר, אבל תשימו לב. נכון, אבל התכוונתי שתי שקופיות, 3 שקופיות. מובי מייקר, לא, אבל צריך לשים, במה ההבדלה? מובי מייקר הוא בעצם מכיל לי סרטונים, הוא עורך סרטונים, ובעריכת סרטון אני יכולה גם להוסיף 20 שירים ו20 קטעי וידאו, ואין סוף תמונות ואפקטים. אנחנו פה מדברים על משהו שהוא יותר סטטי. זה בעצם, המטרה שלו היא לא ליצור סרטון, היא ליצור משהו שהוא שיווקי, ויזואלי, אוקיי? אני כן יכולה להוסיף פה סרטון, אבל אני לא יכולה לשים פה שירים כמה שאני רוצה, ממש כמו במצגת פאורפוינט, שאתה לא יכול לשים כמה שירים, אוקיי? אבל אם הייתי יוצרת סרטון, יכולתי לשלב שניים? כן, אם את יוצרת סרטון, אז זה הדבר הבא שאנחנו הולכים אליו, למשל בסרטים, אז אני יכולה פה לשים סרט אחד. או מצגת. זה ממש כמו מצגת, אבל זה הרבה יותר טוב ממצגת. יותר נכון, רגע, אני שמתי יותר זה. יותר טוב התכוונתי ממצגת פאורפוינט. אז אני יכולה פה לשלב שני סרטונים למשל. לא רוצה ללכת, זהו. ואני יכולה גם בשקף השני שלי לשים עוד סרטונים. אין פה בעיה של זה, כי זה בעצם הוספה של אלמנט. התכוונתי למוזיקה, סליחה, לא לסרטון. מוזיקה לא, מוזיקה אנחנו לא יכולים, אני גם ראיתי עכשיו שאני לא יכולה, זה גם לא הגיוני שאני אוכל להוסיף כאן מוזיקה, כי הוא לא, אין לי פה עריכה, הוא לא יודע מתי להפסיק את השיר ומתי להכניס שיר אחר, אוקיי? אבל הסרטונים יכולים להיות גם שלי, לא רק מפה? כן, כי אם אתם זוכרות שאמרתי לכם בהעלאות, שזה היה הדבר ראשון, אז יש לי אפשרות להעלות סרטון. ליוטיוב? לא, סרטון מהמחשב שלי? מהמחשב שלך, כן. אז רגע, איך אני נכנסת לסרטונים במחשב שלי? איך את עושה את זה? כשאת הולכת לסרטונים, יש לך כאן נעלי מדיה, כשאת לוחצת על זה, הוא שואל אותך מאיפה את רוצה את המדיה שלך. שימו לב שאין פה יוטיוב, פשוט כנראה מהמכשיר? אז מהמחשב זה מכשיר? כן, אני אראה לך. אני לוחצת על המכשיר, הוא עכשיו יפתח לי את התיקייה שלי במחשב האישי שלי. מעולה, מושלם. אוקיי? ואז אני פשוט אחפש פה איפה יש לי סרטון. במקרה הזה, הנה, יש לי פה סרטון. אז נגיד, אני לא יודעת מה זה הסרטון הזה. נראה לי שזה... אוי, חבל זה ההדרכה שהייתה לנו באיזשהו נושא מסוים. כן, אני גוררת את זה לפה, זה ייקח לו ים זמן כי זה ענק, אז אני רגע מוחקת אותו. אוקיי? אבל בסדר? זה ברור? כן. אז רגע, אז בעצם אמרנו... אם רוצים לעלות מיוטיוב?
אין פה יוטיוב, אז זה בדיוק מה שהתחלתי להגיד, שבעצם אם אני מבקשת ממנו להעלות מדיה, הוא מעלה לי מהאינסטגרם, מפייסבוק, מהגוגל דרייב שלי, או מהדרופבוקס. זה אומר שכנראה שאין להם איזשהו הסכם עם יוטיוב, או איזשהו משהו, אני לא... לא, אבל אפשר להעתיק מיוטיוב סרטון לשולחן עבודה, ולגרור אותו. אם אתם בדברים הלא חוקיים, אתם מוזמנות לעשות את זה בכיף. לא, כל סרטון את... לא, אם את מורידה סרטון מיוטיוב, זה כבר לא חוקי, אבל לא משנה, כולנו עושות את זה, אנחנו לא מעלות את זה לפה. מה שאת יכולה לעשות, כדי שזה יהיה נגיד נחמד, זה פשוט לשים פה את הקישור של הסרטון שאת רוצה להגיע אליו מיוטיוב. אז שתלחצי על זה, זה ייפתח לך ביוטיוב. אם יש אינטרנט, ואם אין, פשוט הסרט עולה כסרטון. זה לא משנה האינטרנט, אם את נכנסת לקנווה אז יש לך אינטרנט, אבל אם את שומרת את זה ב-PDF, אז בכל מקרה הוא יוכל לפתוח לך את זה, גם שוב, את תצטרכי אינטרנט, אבל זה כמו, אתם יודעות, זה כמו מצגת כזאת של פאורפוינט, שאם נעלה לשם סרטונים, את הסרטון עצמו, הוא שוקל כל כך הרבה, היום עם הכישורים זה הרבה יותר נוח. אבל בקיצור אין לנו פה יוטיוב, אז... אני אפשר שאלה על השיר? על מה? אז נכון אמרת שאפשר לשים בזה שיר? כן. יש כמו בפיירפוינט שלוחצים על מין כזה מחשב כזה קטן, ואז זה מציג את זה? הוא לא מציג פה את השיר, לא הבנתי, תסבירי לי שוב מה הכוונה. תסבירי לי רגע למה התכוונת, כי יכול להיות שלא הבנתי. נכון, יש את הגביע לפיירפוינט, ואז רואים את המצגת כאילו עם כל... הגביע בעצם להצגה, כן. כן, יש את זה גם בקנווה? כן, ברור. לא, יש את זה גם פה, כן. כן. אני יכולה להציג את זה כמצגת. כן, אני אראה את זה עוד מעט. בסדר, זה יותר מתקדם. רגע, אני רואה שמישהו שלח לי פה הודעה. האם השיעור מוקלט? אוקיי, בסדר. אין לנו לקרוא. אוקיי, אז אמרנו על המוזיקה. אמרנו על הסרטונים, דרך אגב, גם בהעלאות אנחנו דיברנו על סרטונים, אבל אני יכולה גם להעלות מוזיקה שלי, אוקיי? אני יכולה להעלות קובץ אודיו משלי, אני לא חייבת להשתמש בשלהם. עיפרון ודף. בסדר? ואז אנחנו היינו בסרטונים, אז אמרנו גם בסרטונים אני יכולה להעלות סרטון, או להשתמש בסרטונים שיש פה, והרקע, הוא נותן לי בעצם את הרקע, אם אני רוצה, לא חייבת, אם אני רוצה להחליף רקע לשקף הזה. אוקיי? ברגע שבחרתי את הרקע הזה, אז הוא בעצם ישים לי אותו. אוקיי? בסדר? אפשר שאלה בבקשה? כן, בטח. כל המוזיקה וסרטונים שיש בתוכנת קנווה, בתוכנה עצמה, הם חוקיים? נגיד אם אני מעלה את זה לאינסטגרם או לאנשהו, זה חוקי לעשות את זה? כן, כי השתמשת בקנווה. בעצם כל מה שבקנווה אני יכולה לפרסם, להשתמש בכל מיני דברים. אם הוא חינם, אם כתוב עליו חינם. ואם שילמתי, או שאם אני משתלמת. אם שילמת את יכולה להשתמש בהכל. כל העניין בקנווה, שהוא למשל, הוא אומר לך, אני רוצה, אוי, סליחה רגע, אני רוצה ללכת בחזרה. הוא אומר לך, אם את רוצה לפרסם משהו בפייסבוק שלך או באינסטגרם, אז אני מעדיף שתעשי את זה אצלי. אני אתן לך את האופציות. כשאני הולכת למדיה חברתית פה, אני רואה שיש לי אפשרות ליצור אינסטגרם, סטורי לאינסטגרם שלי, או פוסט לאינסטגרם. הוא נותן לי את כל האפשרויות. ברגע שאני אלחץ על זה, הגודל של השקף שהוא נותן לי, הוא כבר מותאם בדיוק לפוסט של אינסטגרם. אוקיי? עכשיו תשימו לב, אבל אם אני למשל יעצב משהו, אם אני יעצב עכשיו משהו בפאורפוינט ואעלה אותו לאינסטגרם שלי, זה לא יהיה בגודל המתאים, אלא אם כן אני הגדרתי את הגודל בפאורפוינט. פה הוא מגדיר לי כבר, אני מקבלת את הגודל שאני צריכה, אוקיי? וכשאני שומרת אותו, הוא מותאם בדיוק להגיע לפוסט של אינסטגרם, אוקיי? גם כתוב לי פה, פוסט אינסטגרם. אם אני ארצה, נגיד לפייסבוק, ואני אבחר פייסבוק, אז זה יהיה מותאם לגודל של פייסבוק. אוקיי? זה מה שטוב פה. אז ברגע שאני אלחץ על הסטורי לאינסטגרם, כל דבר שאני אוסיף, גם את העיגול הזה, גם את המלל, גם אם אני אוסיף פה עכשיו עוד איזה אלמנט, אם הוא רוצה להיפתח, רגע, זה היה בחינם. זה היה בתשלום, הנה, זה בחינם. נגיד אני ארצה להשתמש בזה, אני לא צריכה לתת קרדיט לכלום, אוקיי? אני לא צריכה לתת קרדיט לכלום,
כי יצרתי אותו פה בחינם והוא נתן לי לעשות את זה. אני יכולה עכשיו לשמור את זה ולפרסם את זה, את הפלייר שלי או את העלון השיווקי שלי. בסדר? אז אין בעיה עם זה. כמובן שתמיד את יכולה לתת קרדיט, אבל מי רוצה לתת קרדיט שעשיתי את זה בקנווה? רגע, את אומרת שבעצם את יכולה לפני דף רגע, תחזרי שוב על רגע, תחכי דקה רגע, אני רוצה להשתיק את כולם, ואז תפתחי את המיקרופון ותדברי, בסדר? רגע. כן, אז עכשיו תדברי. האם בעצם מה שפתחת עכשיו, את יכולה, לא ראיתי איפה האפשרות ללחוץ על אינסטגרם, שזה יתאים את זה לאינסטגרם. עכשיו אני יצאתי מזה, אבל בדף הראשי, אני חוזרת לזה, תסתכלי, בדף הראשי, א', בתבניות שהראיתי קודם, יש לי מדיה חברתית. במדיה החברתית, הוא אומר לי, אני יכולה ליצור סטורי, נכון? באינסטגרם, אני יכולה ליצור פוסט לאינסטגרם, אני יכולה ליצור פוסט לפייסבוק, זה פשוט ייתן לי בגודל הנכון לפוסט. אני יכולה תמונת... אם אחרי שהצבת במקום רגיל, את יכולה פשוט להפוך את זה לגודל של זה. לא תפסתי את זה אם אמרת את זה. אז זה כן, זה מה שאמרתי. אמרתי שכשנגיד אני סתם פתחת עכשיו, נגיד מצגת של פאורפוינט, ואני משתמשת בשקף שככה שהוא נתן לי, ואני רוצה ליצור פוסט לפייסבוק, אז זה לא יהיה בגודל המתאים לפוסט. אני צריך להגדיר את זה. פה זה כבר מוגדר בשבילי. ואפילו יותר מזה, אם אני אומרת לו שאני רוצה עכשיו תמונת נושא לפייסבוק, סתם דוגמה, אני לוחצת על זה, אז הוא כבר אפילו נותן לי אופציות מוכנות, שאני יכולה פשוט להשתמש לזה. אוקיי? ואתם רואות כבר שהגודל הזה הוא רחב, שזה מתאים בעצם לגודל של תמונת נושא בפייסבוק, ואם אני בוחרת את זה, סתם דוגמה, בחרתי משהו, אני לא יודעת אם זה תשלום או לא, אבל אני בחרתי את זה, אני יכולה להשתמש בעיצוב הזה, למשל אם אהבתי את הטביעות אצבעות, רגע, נחכה בכל מקרה אני גולשת על אינטרנט של השכנים, אז זה איתי. אז אוקיי, אני יכולה למשל לשנות את זה, רק ולרשום ולרשום מה שבא לי. את יכולה להעלות את זה ישירות לאינסטגרם, שאת צריכה לשמור את זה במחשב? לא, את שומרת אצלך, כן, את שומרת אצלך. למרות שאת יודעת מה, רגע, אני לא, אין לי בשתף, יכול להיות שהוא נותן לשתף את זה ישר לזה. תראי, אני רואה שהוא נותן לי לשתף את זה בדף פייסבוק, שאפילו לא שמתי לב לזה עד עכשיו. אוקיי, כי אינסטגרם לא מצאתי. כן, אני לא רואה גם אינסטגרם, אבל יש פה את טוויטר ופינטרסט ולינקדין. כן, אז לאינסטגרם ספציפית אין לו. מה זה? ואז שומעים את זה כתמונה לפני שמעלים את זה, או סרטון? לדעתי ברגע שאני לא עשיתי את זה אף פעם, אני לא אוהבת לשתף מכלי אחר, אבל אם אני אעשה שיתוף לדף פייסבוק... לא, בלי שאני משתפת, נגיד, עכשיו אין אינסטגרם, אז עשיתי... לא, רגע, מה שאני אומרת זה שאם אני רוצה לפרסם בפייסבוק, אז אני מחבר את הפייסבוק שלי פה לקנווה, ואז הוא יפרסם ישירות אצלי בפייסבוק. אם אני לא רוצה שהוא יפרסם ישירות, מה שאני כנראה לא רוצה, אז אני יכולה פשוט להוריד את זה, ואז לעלות בעצמי. לעלות את זה, אני מורידה את זה כתמונה, ומעלה את זה בעצמי. הבנתי, תודה רבה. תודה. אני ניסיתי להוריד לוורד. רגע, לא, אני לא רוצה אבל עכשיו לדבר על להוריד, כי עדיין לא הגעתי לשם. אז בואו נלך רגע סעיף, כשנגיע להורדות. מבחינת הגודל, פשוט זה היה ענק. אוקיי, אז שוב, אני לא יודעת מה את הורדת. אז רגע. בסדר, אז אנחנו ברקעים אמרנו, אני יכולה בעצם לבחור על רקע ולשנות את הרקע שאני רוצה. רגע, רונית, איך משכפלים שקופית לעוד אחד ועוד אחד? יש כאן למעלה אייקונים. את רואה? אז אחד האייקונים זה לשכפל, זה, שהוא שני דפים כאלה. אז אם את לוחצת עליו, הוא משכפל אותו. זאת אומרת, אם למשל אני רוצה ליצור עכשיו מצגת, ואני רוצה שהרקע שלי יהיה זה בכל השקפים, אז אני יכולה קודם ליצור את הרקע, ולשכפל את כל מספר השקפים שאני רוצה שיהיו במצגת, ואז לערוך את השקף. בסדר? אם נגיד חשבתי שיש 5 ובסוף יש לי 4 או הפוך, אז תמחקי, אם אני מגיעה לפה,
תסתכלו על האייקונים, יש כאן אייקון של פח זבל, מחק דף, ואני מוחקת אותו. זוכרות שאני אומרת לכם, תמיד לא לפחד ללחוץ על דברים, מה כבר יכול לקרות? בסדר? אז מבחינת הרגעים זה גם טוב. התיקיות הן רק למי שיש בתשלום, אז אני לא משתמשת בהם. ויש כאן עוד כל מיני דברים, סגנונות ותרשימים שאפשר פשוט להשתמש בהם. זה בעצם ערכת הצבעים, אני יכולה להחליף את העיצוב שלי ולהגיד רגע אני רוצה בעצם שהכל ידבר באותה שפה, אז אני משנה את זה לפי הסגנון הצבע שהוא נותן לי. אוקיי? אני פחות אוהבת את זה, אבל אפשר לעשות את זה. נחזיר את זה רגע לאיזה. אז מהבחינה הזאת יש שאלות? הכל בסדר? אוקיי, אז יופי. אז ברגע שבעצם סיימנו את המצגת שלנו, את הפלייר שלנו, או את מה שאנחנו... תחזרי עוד פעם על סגנונות כתיב. זה לא סגנונות כתיב, הסגנון בעצם משנה לנו את כל השקף. אני אומרת למשל, אם כאן היה לי את זה ורוד, ופה נגיד היה לי, סתם נגיד צבע, רגע שיפתח, נגיד הייתי שמה צבע כזה בורדו, ואני אומרת לעצמי רגע זה בכלל לא מדבר אותה שפה, כשאני אלך לסגנונות, הוא יכול להראות לי צבעים שמסתדרים טוב אחד עם השני, אני אבחר, ואז הוא בעצם משנה את כל השקופית לפי הצבע שבחרתי. אוקיי? אף פעם אני לא משתמשת. התכוונתי לפונטים. מה התכוונת בזה? איך עושים פונטים יפים, מיוחדים? אני אמרתי, אני כבר דיברתי על הגופן בהתחלה. ברגע שיש לי כאן מלל כתוב, אני הולכת לטקסט, אוקיי? בטקסט, דבר ראשון, ברגע שהוא ירצה לפתוח לי פה את החלונית הזאת, חכו רגע, סליחה. חנן, יש לך טלפון! תשאיר פה את הטלפון. תודה על ההפרעה. אם הילד שלי לא מפריע, אז בעלי מפריע, מישהו צריך להפריע. דרך אגב, היום הרדמתי אותו, מה זה מוקדם, אתם לא מאמינות, קניתי לו חולצה חדשה של בטמן, אמרתי לו, אם אתה הולך לישון בזמן, אתה לובש את זה מחר לגן. אז הנה, והוא נרדם תוך 5 דקות. אז רגע, אם אני חוזרת לעצמי, אז אמרנו, יש כאן את המלל, אני יכולה מפה, בכל הטקסטים, מה שהוא נותן לי לבחור מאיזושהי ערכה מוכנה של טקסט, אוקיי? ולהשתמש בה כמו שהיא. ואם אני נגיד לא מרוצה מהגופן שהוא סיפק לי, אז פה למעלה אני יכולה לשנות את הגופן. שוב, אמרתי לכם קודם, חלק מהגופנים הם בתשלום, אז אנחנו לא יכולות לבחור אותם אם אנחנו בגרסה החינמית, וחלק מהגופנים הם חינמים, אז אני יכולה לשנות. אוקיי? בסדר, קרן? המצגת הזאת כל כך הרבה, כי זאת מצגת נראית לי, הכלי הזה הרבה יותר טוב מהפאורפוינט, איך שאני רואה. אם משקיעים בה כל כך הרבה, אז כבר כדאי אולי באמת לעשות את זה בתשלום, כי חבל למחוק אחרי, הוא שובר לי רק 3, נכון? למה הוא לא... לא, 3 זה על כלי אחר שאני, דיברנו עליו פעם שעברה. פה אין הגבלה. אין הגבלה כאן על מספר מצגות? כמו במנטימנטר, כל האחרים? לא, פה אם אני הולכת לדף הבית, נגיד אני יכולה לראות בעיצובים שלי שיש לי הרבה יותר מ3. אז אין הגבלה, מעולה. בפאדלט יש הגבלה. כן, לא משנה, בהדרכה הקודמת ביום, מתי הייתה לנו הדרכה הקודמת? ביום שני? ביום שני, אז בעצם הכלי שעשינו שם, שאני כבר לא זוכרת על מה דיברנו. מפת חשיבה. על המפת חשיבה, זה היה... איזה מפת חשיבה? עשינו את המיינד מאסטר הזה, נכון? כן. אז בעצם שם כן יש הגבלה, נכון? אבל פה אין הגבלה. יש הקלטה של זה? מה? של המפת חשיבה יש הקלטה? הקלטנו את זה, נכון? כן, לא ערכתי את זה עדיין, אבל אני אעלה את זה לאתר שלנו כדי שזה יהיה שם. תודה. מדברת על מנויו, זה תשלום חודשי, שנתי, חד פעמי, איך בדיוק זה תשלום? על מה? על קנווה. לא יודעת, בואי נראה, אני לא משלמת על זה, אבל אני בכיף בודקת את זה איתכם. אני לוחצת על הנושא, דבר ראשון הוא נותן לי את זה לחודש בחינם. אוקיי? בואי נראה. אז זה מה שהוא אומר לי. אם אני רוצה לשלם חודשית זה יעלה לי $13, ואם אני רוצה לשלם שנתית זה יעלה לי 120.
אוקיי? עניתי על השאלה, כן? סליחה רונית, אבל לאיזה אתר את מעלה את הסרטונים בבקשה? אני אשים לכם, זה האתר של המרכז ההדרכה של מחוז תל אביב במנהל חברה ונוער. אני אשים לכם קישור, בסדר? תזכירו לי לשים קישור עוד מעט בצ'אט לפני שנסיים. בסדר? שם אנחנו גם מפרסמות את ההדרכות, את הקישורים לרישום להדרכות הבאות, להדרכות עתידיות, וגם את הסרטונים, וגם את ההדרכות שאני זוכרת להקליט. בסדר? אוקיי, אז דבר אחרון בעצם, אחרי שיצרנו כבר את כל האלון שלנו, או המצגת, או מה שאנחנו רוצות, אני הולכת בעצם, יש לנו שני דברים, את הדברים פה בצד. יש לי יורד, שאני יכולה בעצם ישר להוריד אותו למחשב שלי. הוא שואל אותי באיזה קובץ אני רוצה להוריד. יש לי כאן אפשרות לתמונה ב-PNG, תמונה JPEG, אוקיי? PDF. הדפסת PDF, דרך אגב, אני מנסה את שלהם, הם אותו דבר, אז כאן כתוב איכות גבוהה, זה לא משנה לי, זה אותו דבר, אוקיי? מה זה? זה היה אליי? S ו-G זה רק למי שבגרפיקה, וזה גם ככה בתשלום, אז, אבל רק למי שרוצה לדעת, זה אומר שבעצם אני יכולה לקחת את מה שהצבתי פה, ולהעלות את זה לפוטושופ למשל, או לאילוסטרייטור, ולעבוד על זה שם. זאת אומרת, את כל העיצוב שלהם הזה, לפרק גם, אם הייתי רוצה, לפרק אותו. אוקיי? אני יכולה להוריד את זה בסרטון, אבל תשימו לב שכאן בכלל לא שמתי סרטונים. בסדר? ואני יכולה להוריד אותו בתור קליפ קצר, אבל הוא מופיע ללא קול. זאת אומרת, אם הייתי רוצה להשתמש באלמנטים שהם זזים, כמו זה למשל. רגע. בואו נראה, אני רוצה להראות לכם דוגמה. הנה, למשל, אם זה זז, והייתי רוצה שזה כן יהיה בתמונה שלי, נמחוק את זה, נגיד זה, הייתי רוצה שזה יהיה בתמונה שלי, אז הייתי שומרת את זה בתור גיף, אוקיי? ואז כשאנחנו פותחים את זה, זו תמונה, אבל שכן יש בה תזוזה, אוקיי? אבל לא יהיה בקול, זאת אומרת, אם הוספתי כאן מוזיקה, לא ישמעו אותה. בסדר? אני רוצה רגע להראות לכם דוגמה, למשל, כשרציתי לעשות הזמנה, אם אני רוצה עם מוזיקה, אז לשמור את זה כסרטון? כן. אוקיי. כן, אבל למשל אני רוצה להראות לכם דוגמה שרציתי לעשות להדרכה הזאת, אז שילבתי פה, אתם יכולות לראות גם סרטון, אוקיי? אפשר לראות שזה סרטון בעצם הולך לזוז, ויש לי כאן גם את המדבקות האלה שזזות, הסטיקרים האלה שעכשיו הוצאתי מהם, אוקיי? וזה בעצם הקישור שלא עבד, אוקיי? עכשיו אם למשל תחשבו שאתם מפיצות כזאת הזמנה, או מפיצות איזה אלון כזה, או משהו כזה של בית ספר, וזה, זה ממש, זה הרבה יותר נחמד מאשר סתם להוציא, נגיד איזה PDF או תמונה. יש לזה איזשהו אפקט אחר, נכון? או שלא, אם אתם לא עונות אולי זה לא נכון. טוב, זה... עוד מעט מחצית, אז אפשר לשלוח ליום הורים בזום מן הזמנות כאלה. נכון, נכון. נורא נחמד, ההורים מאוד ירצו לבוא זה יהיה בזום. זה פרונטלי, מאוד ירצו לבוא עם הזמנה כזאת מגרה וזה. וזהו, ואז בשלוש נקודות בסוף, יש לי עוד אפשרויות. אז האפשרות, אתם זוכרים שדיברנו, ומישהי שאלה אותי, האם אני יכול להציג את זה? זאת אומרת, אם זאת תהיה מצגת, אז איך אני מציגה? אני יכולה ללחוץ פה על הצגה, ואז בעצם זה הופך להיות בפורמט, רגע, אני יכולה פה להחליט אם זה רגיל או הפעלה אוטומטית, ממש כמו בפאורפוינט, אוקיי? אני לוחצת רגע על רגיל, ואז בעצם מתקבלת לי אפשרות הצגה של המצגת. רואות? יש לי אפילו סמן בעכבר, אוקיי? זה המוזיקה ששמנו קודם, ואני יכולה לעבור בין השקופיות. יש לי פה רק שקופית אחת, אבל נגיד עברתי בין שקופית. בסדר? אז יש לי כאן אפשרות הצגה. זאת אומרת שאם אני אשלח את הקישור לקנווה הזה פה בשתף, כמו שהראיתי לכם קודם, ואני אבקש מהם להיכנס, או שאני משתפת את המסך עכשיו בזום, אז אני אוכל בעצם כמו מצגת רגילה, במקום לפתוח פאורפוינט,
בעצם להציג את המצגת שלי מתוך הקנבה, אוקיי? אופס, נפל לי. אוקיי, אז יש לי כאן, כן. In PowerPoint, when you have some text, if you click on the mouse, you can see some text, and you click on the mouse, you see more text. How do you do on this, where you click, then you can see the next piece of text? On a slide, if you want to show the text click by click, how do you do that? You know, on PowerPoint, you can click and then you see a text, then you click again, you see the next text. כן, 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 כן. בעצם כשאני אסביר את זה אבל בעברית לכולם, אוקיי? ברגע שאנחנו מעצבים עכשיו את השקף הזה והוספתי לו טקסט, אוקיי? אז יש לי את הטקסט הזה שאני מוסיפה פה ואני רוצה להוסיף עוד טקסט והוא יהיה הבא. רגע. אוקיי. אז אתם זוכרים שהראיתי לכם פה למעלה בהנפשות. אוקיי, רגע, אני רוצה את זה, ואני הולכת פה לאפקטים, ובאפקט, רגע, היה צריך להיות פה, אוי, עכשיו פתאום אין לי את ההנפשה. איזה מוזר. תצאי מהמסגרת, אז תראי את ההנפשה, אני חושבת. תקליקי בחוץ. כן, כן, אבל אז ההנפשה היא רק כן, אבל תסתכלי רגע מה זה ייתן לי. לדעתי זה ייתן את שתיהם. רגע, לחצתי על זה? בואו נראה. רגע, בעצם את רואה זה כאילו לעמוד, אבל אני רוצה לצאת איפה הטקסט השני שלי. הוא נתן לי הנפשה על הכל. אם אני מציגה את זה עכשיו... לא, אבל אם אני הבנתי נכון, השאלה שלו הייתה איך את מעבירה עמוד לעמוד. לא, הוא רוצה בעצם להעביר טקסט אחרי טקסט, נגיד, כמו שיש בפאורפוינט. שלמשל בפאורפוינט את יכולה לעשות, את רוצה להגיד, אני רוצה עכשיו את סעיף א' להראות, ואז ללחוץ עוד פעם, וסעיף ב' יעלה. נכון? זה מה שהוא התכוון. זה מה שהוא התכוון. את האמת עשיתי את זה, ואני לא עכשיו רואה שיש לי את האפשרות להנפשה על הטקסט, אז או שפספסתי משהו, או שהתבלבלתי בכלל, ובאמת ההנפשה שלי הייתה לכל העמוד. יש מצב שאי אפשר לעשות את זה פה, למרות שאני כמעט בטוחה שהיה אפשר. אבל אני אבדוק את זה ואז אני אחזור אליכם, בסדר? כאילו לא היום, אני מקסימום אכתוב לטליה בזה, במייל. תודה. אוקיי? אני אבדוק. יש מצב שאי אפשר, יכול להיות שאני התבלבלתי כי עשיתי הנפשות בעצם לעמוד. אוקיי? ואז בעצם כל העמוד עולה בהנפשה, אבל אני לא יכולה בעצם לעשות הנפשה לכל דבר בנפרד. כן. באותו דף. באותו דף, כן, בדיוק. אז יכול להיות שזה הבעיה, אולי, אתה יודע מה? אם בא לכם רגע שאני אבדוק שנייה משהו, יכול להיות שזה לא יעבוד. אבל אנחנו כבר לקראת סיום, רונית. בסדר, אני אעשה את זה שנייה מהר. זה דבר כל כך חשוב. אני אעשה את זה רגע מהר, כי אני בעצמי איזה... אבל כבר אני סיימתי, כי אני רק מראה להם עכשיו את הדבר האחרון. אני עכשיו בחרתי בעצם מצגת, אתם רואים שזה מצגת, אז אני בעצם רוצה לראות אם במצגת הוא ייתן לי אפשרות לאנימציה בזה, או רק בוא נוצאים את זה. אוקיי, נגיד הוספתי כותרת, אז ההנפשה היא לכל העמוד, וכשאני בוחרת בטקסט, אז לא, אז בעצם הוא נותן לי רק אפקטים, אז אני התבלבלתי, כי באפקטים הוא נותן רק בעצם את האפקט לטקסט עצמו, וההנפשה שלו היא הנפשה לכל השקף, לא דף. כן, בדיוק. בסדר? אבל, אוקיי, תודה. יכול להיות שהם בעתיד יוסיפו עוד... כן, בדיוק. אוקיי, אז אם אנחנו חוזרים בעצם לשלוש נקודות, שזה הדבר האחרון שאני מראה לכם, אמרנו אפשר להציג את המצגת או את השקף שאנחנו רוצים, אפשר להוריד את זה למחשב, אפשר להוריד את זה כסרטון, ואפשר להציג את זה ולהקליט, כמו שאנחנו בעצם מקליטות זום, אוקיי? להקליט את זה. אני יכולה לשתף את הדבר הזה בתור קישור, ואני יכולה לשתף את זה באתר שלי, במצגת פאורפוינט, ולשלוח את זה בדואר, אוקיי?
יופי. אז רגע, אני רוצה להפסיק את זה. זה בעצם הקנווה. כמובן, כמו בכל הכלים שלנו, זה הכל ניסוי וטעייה ולהשתפשף ולנסות כמה אפשרויות שאנחנו רוצים, לא לפחד ללחוץ על דברים. אני שמה לכם קישור למשוב לפני שאני אשכח, שמתי קישור למשוב, ועכשיו אני אשים גם קישור לאתר שלנו, בסדר?